בהטפת הסגמים, וזה כבר קל, אנחנו רק צריכים פשוט להכין מרצים, ובכיפניקה ובסטולי. אנחנו רק צריכים להכין מרצים, וזהו. מרצים זה חבורה. תסתכלו את הבית שלנו. יש לנו 4 ילדים. אין לנו 4 ילדים. יש לנו 3 ילדים, חבר'ה. יש לנו 4 ילדים, לא אין לנו 4 ילדים. וואי, זה מגניב. אבל זה באמת מגניב. זוכרים שהייתי על 64? זוכרים שהיינו על 64? עכשיו אנחנו על 206. אנחנו הילדים הכי טובים בכיתה שלנו, ואפילו בשכבה. כן, גם בשכבה וגם נראה לי כל הבית ספר. Non, mais papa, il m'a dit que je peux. אם ברצף מטורף לי איזה משהו. כן. מה, אלי, אתה צריך ללכת? לא. באמת? לא. הידיים שלי כואבות בזה. אני מה? כן, אני משחקת. פשוט תזרמו. יופי. נו, 220 ימים, משהו כזה, לא, איזה? משהו קרה לי מחור. משהו קרה לי מחור. אבל גם אם נמשיכו לשחק, זה לא ימשיך לי את הרצף. זה עכשיו ייכנס כאילו כן, אני יודע. רז, אתה לא יכול להמשיך לשחק איתנו? לא, אולי, אני אצא... תוקפים? לא, הם לא תוקפים. זה רק אידירי טוב, זרפי. רק בא לי להתקין אתכם שאנחנו ב-214 ימים דווקא. אני אעשה עוד עדכון מתישהו, אבל זה חלק אחד על 214 ימים. ביי.